Shalom, shalom. This is Cantor Ben Lolo in my office here at the Spanish and Portuguese, and I have the privilege of having Charlie Hadid here as we study Chazanut, Lebanese style. And right now I asked my dear friend Charlie to say the Haftarah for you for Shabbat Matot Masi. Chavod. שימו דבר אדוני בית יעקב וכל משפחות בית ישראל כה אמר אדוני מה מצאו אבותיכם בי אבל כי רחקו מעלי וילכו אחרי ההבל ויבעלו ולא אמרו איה אדוני המעלה אותנו מארץ מצרים המוליך אותנו במדבר בארץ ערבה ושוחה בארץ צייה וצל מוות בארץ לא עבר באיש ולא ישב אדם שם ואביא אתכם אל ארץ הכרמל לאכול פריה וטובה ותבואו ותטמאו את ארצי ונחלתי שמתם לתועבה הכהנים לא אמרו איה אדוני ותופסי התורה לא ידעוני הרועים פשעו בי והנביאים ניבאו בבעל ואחרי לא יועילו הלכו לכן עוד אריב איתכם נאום אדוני ואת בני בניכם אריב כי עברו יקיטים וראו וכדר שיחו והתבוננו מאוד וראו הן הייתה כזאת, האמיר גוי אלוהים, והמה לא אלוהים, ועמי המיר כבודו בלא יועיל. שמו שמיים על זאת, ושרו, חרבו מאוד נאום אדוני, כי שתיים רעות עשה עמי, אותי עזבו, מקור מים חיים, לחצוב להם בוערות, בורות נשברים, אשר לא יכילו המים. העבד ישראל, אם יליד בית הוא, מדוע היה לבז? עליו ישאגו כפירים, נתנו קולם, וישיתו ארצו לשמה, ערב ניצתו מבלי יושב, גם בני נוף ותחפנכם, ואירוחה כתקוד, הלא זאת תעשה לך, עזבך את אדוני אלוהיך, בית מוליכך בדרך, ואתה מלך לדרך מצרים, לשתות מי שחור, ומלך לדרך אשור, לשתות מנהר. תייסרך רעתך, ומשובתייך תוכיחוך, יודעי וראי כי רב אמר, עזבך את אדוני אלוהיך, ולא פחדתי, אלייך, נאום אדוני, אדוני צבאות, כי מעולם שברתי אולך, ניתקתי מוסכתייך, ותאמרי לא אעבור, כי על כל גבעה גבוהה, ותחת כל ארץ רענן, את צורה זונה, ואנוכי נתתיך שורק, כולה זרע אמת, ואיך נהפכת לי סורי הגפן נוכריה כי אם תחפשי בנתר ותרבי לך בורית נחתם עונך לפניי נאום אדוני אלוהים איך תאמרי לא נתמתי אחרי הבעלים לא הלכתי ראי דחקך בגיא דאי מעשית בכי הקלה מסרכת דרכיה פרא לימוד מדבר, באהבת נפשה שאפה רוח, תנתה מי ישיבנה, כל מבקשיה לא יפו, בחדשה ימצאונה, מיני רגליך מייחף, וגרונך מצמאה, ותאמרי נואש, לא, כי אהבתי זרים, ואחריהם אלך, כבושת גנב כי ימצא כן הובישו בית ישראל, הם המלכיהם שריהם וכהניהם ונביאיהם אומרים לעץ אביאתה ולאבן את יליתנו כיפנו אליי
עורף ולא פנים, ובית רעתם יאמרו, קומה ויושיינו, ואלוהיך אשר עשית לך, יקומו, אם יושיעוך בעת רעתך, כי מספר עריך היו אלוהיך יהודה. אם תשוב ישראל נאום אדוני, אליי תשוב, ואם תסיר שיקוציך מפני ולא תנוד, ונשבעת חי אדוני באמת במשפט ובצדקה, והתברכו בו גויים ובו התהללו, גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל. חזק וברוך, חזק וברוך.